ברוכים הבאים וברוכות הבאות לבית עמיחי. בפתח השבוע הזה ציינו את י"ז בתמוז. ובתוך שלושת השבועות הללו, בימים שסובבים סביב שבר ואיחוי ותוך הבית וחוצה לו, נדמה שאין מתאים יותר מהרב זקס, הרב ג'ונתן זקס, ללוות אותנו. אנחנו נקשיב לקולות ולתפיסות של הרב זקס, נדבר על הדמות שלו, בשלושת השבועות הקרובים בשיחות ישראליות. דוקטור חנה פנחסי, חוקרת במכון הרטמן, תיפגש לשלושה מפגשים, שלוש שיחות ישראליות, ונשמע קצת את הקול שהרב זקס מביא לנו בימים הללו. בבקשה, חנה. תודה, הדס. שלום וערב טוב לכולם. הרב זקס, הרב יונתן זקס, היה רבה הראשי של יהדות בריטניה במשך למעלה מ-20 שנה, הוא נפטר לפני פחות משנה. הרב זקס היה, קיבל תואר אבירות ותואר אצולה, לורד, הלורד מאולגייט הוא היה, ונדמה לי שכל מי שמזדמן אל המפגש הזה יודע שהייתה לו אכן את האצילות הזאת, את ההשראה, את המנהיגות, בעצם הנוכחות שלו והכוח האישיות שלו נתן השראה לרבים. צריך לומר שהרב זקס, או תורתו של הרב זקס, עלתה לארץ מעט באיחור, אבל אנחנו כרגע בספרייה די עשירה שתרגם בתרגום מצוין צור ארליך, של רבים מספריו של הרב זקס. בכל אופן, הרב זקס נתן לנו, נדמה לי באישיותו, את המודל של איך אפשר להיות יהודי במאה ה-21, וסביב הדברים האלה אנחנו נשוחח על התורה בעצם שהוא הציע, דווקא עם שלושה רבנים ישראלים. אולי הרבנות היא באמת השאלה שמובילה את המפגשים האלה, כאשר כל אחד מהרבנים איתם אני אשוחח יציג בפנינו ספר אחד שהוא רואה אותו כמשמעותי עבורו. בשני המפגשים הקרובים אנחנו ניפגש עם הרבה תמר אלעד, שתדבר על הספר רדיקלית אז, רדיקלית עכשיו, והרב דני סגל, איתו נשוחח על הספר לרפא עולם שבור. היום נמצא איתנו הרב חיים נבון. שלום הרב חיים. שלום שלום. ואני שמחה להזדמנות לשוחח איתך על הרב זקס. אולי תאמר לנו ככה, אולי מבט אישי יותר, מה ברב זקס משך את לבך, קנה את מחשבותיך, מה הוא הביא בעיניך לתורה של הדור הזה? תראי, מעבר לכל דבר אחר ולפני כל דבר אחר, הוא היה אייבי ליג. כלומר, בים של בינוניות שמקיף אותנו, אני חושב, מכל התחומים, ברובם נגיד, הרב זקס קודם כל פשוט הקרין עוצמה מוסרית ואינטלקטואלית, ועוד לפני ששאלתי את עצמי אם אני מסכים או לא מסכים למה שהוא אמר, קודם כל אמרתי וואו, והתחושה הזאת של הוואו כל כך נדירה, שגרמה לי לנסות לשים יד על כל דבר שהוא כתב וללמוד אותו. אני מאוד מבינה את זה, אני זוכרת שפגשתי אותו פעם ראשונה ויחידה בביתו באנגליה במסגרת קבוצה ישראלית שליוויתי. אני זוכרת שלפגוש אותו היה ממש לדמעות בעיניי, בעיקר בגלל ההרגשה שהנה, אלה הרבנים שאנחנו צריכים, וכמה לא ידענו איך רבנות צריכה ויכולה להיראות. אז אני לגמרי מבינה אותך. אני רוצה שנעבור ככה מיד לספר שאותו בחרת, ואני אבקש מאריאל רגע להקריא לנו את העטיפה של הספר, פשוט מפני שרובנו ודאי לא מכירים אותו, כי אתה רב חיים בחרת בספר שהוא דווקא לא תורגם לאנגלית, ושמו של הספר כפי שאתם רואים, The Home We Build Together, וכותרת המשנה שלו היא Recreating Society. אז זה הבית שאנחנו בונים יחד, ובמגמה ליצור מחדש את החברה. תודה אריאל, אנחנו נחזור למבט של שנינו,
אני רוצה לשאול אותך, למה דווקא הספר הזה, ואולי נדבר אחר כך גם על השאלה למה הוא לא תורגם לעברית, אבל למה בחרת דווקא את הספר הזה, מה הייחוד שלו, מה הוא אומר שאנחנו, יהודים בישראל, צריכים לשמוע? אז אני קודם כל אומר שזה בעיניי לא הספר הכי גדול של הרב זקס. הספר למשל, השותפות הגדולה, הוא בעיניי יותר חשוב, יותר מוצלח, הספר האחרון שלו, מורליטי, הוא אולי בסיסי יותר, אבל הספר הזה פשוט, אני מרגיש קשור אליו יותר, כי אני בזמן האחרון עסקתי במחשבה מדינית יהודית, כתבתי על זה ספר, וזה מקום שבו הרב זקס שוטח באופן הכי מרוכז את המחשבה הפוליטית, את המחשבה המדינית שלו. הוא עושה את זה באופן מאוד בריטי ותוך פנייה לחברה הבריטית, אבל הוא פונה שם לתחום שבעיניי היה כמעט עיר הנידחת, של מחשבה מדינית מתוך מקורות יהודיים, ומוצא שם אוצרות נפלאים. מעניין. אז מה, אולי תוכל לשתף אותנו בשניים, שלושה מהאוצרות הללו, מה יש לו לומר על על הבית שאנחנו בונים יחד? רק נאמר, אני אדגיש שגם אתה אומר, שבעצם זאת כתיבה אל החברה הבריטית. ואני מזכירה שהרב זקס הוא חלק ממיעוט, פצפון פצפון בבריטניה ובקומנוולת בוודאי, ויש לו נקודת מבט מסוימת אשר על כן. אז בוא תן לנו ככה טעימה, מה הוא רוצה לומר לנו? הרב זקס אומר כך, ניסינו אסימיליישן, התאמות, שכולנו נוותר על הזהויות של המיעוט שלנו ונהפוך להיות רק בריטים, וזה לא עבד. ניסינו רב תרבותיות, להגיד אנחנו מוותרים בכלל על הגוף ראשון רבים, על האחדות הלאומית של תושבי בריטניה, וגם זה לא עבד. והוא מציע מודל שלישי, הוא קורא לו The Home We Build Together, והמודל שלו מבוסס על הבחנה ליברלית קלאסית שהוא נותן לחיים חדשים, הבחנה בין חברה אזרחית לבין מדינה. ואני אומר דבר שהוא בעיניי יסודי מאוד מאוד להגות של הרב זקס, כמו שהרמב״ם ניסה במידה רבה הצליח לאחד את מסורת החשיבה האריסטוטלית עם מסורת המחשבה והחיים היהודית, הרב זקס ניסה וגם במידה רבה הצליח לעשות דבר דומה לגבי המסורת הליברלית הקלאסית. והוא ההוגה היהודי, אני חושב, הגדול הראשון שאפשר להגיד עליו שהיה באמת ליברל קלאסי במסורת האנגלית, והמפגש הזה של שתי מסורות גדולות, הוא הצליח לעשות ממנו דברים נהדרים. הוא ראה כתשתית למחשבה הליברלית הקלאסית את האמירה שיש הרבה ממרחבי החיים והקיום שלנו שצריך להשאיר למוסדות לא פוליטיים. לקהילה ולמשפחה ולמועדונים חברתיים ולבתי כנסת או להבדיל כנסיות, הוא ראה בזה מפתח ליכולת לקיים מצד אחד רשות רבים, וזה מדינה שתהיה מבוססת על אמנה חברתית, ולצידה חברה אזרחית מאוד פעילה, שאין, לא משתמשת באמצעי כפייה של חוק ושל כוח, אלא מבוססת על מעגלי הזדהות, על אמצעים יותר רכים, הוא ראה בזה מפתח לקיים איזון בין השייכות שלנו, גם למיעוט בהקשר שלו, לבין גם הנאמנות לממלכה הבריטית והזדהות פטריוטית איתה. אז אולי כאן, אם בדברים האלה מאוד מאוד ברור, למה הספר הזה לא עלה לארץ. נאמר שב... אם התפיסה היא שנחלת, שאין סיפור משותף עבה לקהילה, ושהמדינה לא נניח מתערבת בחינוך כמו שיש בארץ, בחינוך ממלכתי דתי או בחינוך ממלכתי בכלל, וכן הלאה וכן הלאה, זאת לא תפיסה שבעצם מתאימה באמת להיותו יהודי של העולם הגדול, שמסמנת בעצם גם לרוב הבריטי מצד אחד, וגם ליהודים באנגליה, אנחנו יכולים להיות כאן, יש לנו מקום. קודם כל נכון, את צודקת, אני חושב שבאמת בגלל זה הספר הוא מאוד בריטי, אבל אני חושב שהוא מאוד רלוונטי גם לחיים שלנו כאן, ו...
אני חושב, התייחסתי לזה בספר שלי, מדינה קטנה לעם גדול, שעצם ההבחנה בין חברה אזרחית לבין מדינה, היא הבחנה פוריה ונחוצה, ושהרב זקס צודק שזאת גם הבחנה מאוד יהודית. אחת הטענות הגדולות של הרב זקס הייתה שאפילו מבחינה גניאולוגית, כשאתה מתחכה על המקור של ההגות, הוא אמר, ההוגים הליברליים הגדולים, אנשים כמו ג'ון לוק במאה ה-17, מאיפה הם לקחו את רעיון החירות האזרחית? מהתנך, בעידה הפרוטסטנטי, כשתרגמו את התנך לאנגלית, והם קראו בו, ופתאום מצאו שם רעיונות, לא קתולים, לא רומאים, לא יוונים, רעיונות יהודיים, אתה רואה בתנך שהמלכים הם תמיד די זוטרים, בתורה מוקדשים רק 7 פסוקים לסמכויות המלך, וגם הם רק מה שאומרים מה אסור לו לעשות, הנביאים מעקמים את האף כשהעם רוצה מלך. זה נשמע לי כמו קריצה בריטית, לומר שיש רק 7 פסוקים בתנך על המלוכה והמותר לו ומה אסור לו. בתורה, כן. לא, אני אומרת, הקריצה של הרב זקס לחברה הבריטית בנוגע למלוכה. אז אני חושב שהוא מאוד כיבד גם את מוסד המלוכה הבריטי כחלק ממורשת, אבל הוא כיבד אותו כי זה מוסד נעדר סמכות כוחנית. והרב זקס אומר, וזה דבר שכן צריך ללמוד, עוד לפני שנדבר מה אי אפשר להעתיק לארץ, יש ציטוט שהוא מצטט משורר אירי אוליבר גולדסמית, ואני זוכר אותו דווקא בתרגום של צור ארליך, הוא כל כך מוצלח, הוא אמר, מעט מאוד מכל סוגי המר והמצוק יכול לגרום או לרפא המלך והחוק. כלומר, הוא יוצא כאן לא רק נגד מחשבה טוטליטרית, לא רק נגד מה שמכונה מחשבה סטייטיסטית או בצרפתית אתטיסטית, כלומר ששמה דגש דווקא על סמכותה של המדינה, הוא יוצא כאן גם נגד המחשבה הפרוגרסיבית החדשה שאומרת שהאישי הוא הפוליטי. להגיד האישי הוא הפוליטי זה להגיד הכל עניין של יחסי כוח. והרב זקס ראה את זה כמערער על ההבחנה הליברלית הקלאסית, שאומרת לא נכון, כשהשלטון או הממשלה מתערבים בחיי, זה יחסי כוח. כשאתה נותן לאנשים לנהל את מרקם החיים שלהם באופן טבעי, צריך להשתחרר מהחשדנות הזאת. משפחה היא לא עניין פוליטי, היא לא עניין של כוח. קהילה היא לא עניין פוליטי, היא לא עניין של כוח. כלומר, הנאמנות שלו לליברליזם הקלאסי, אני חושב שהגשו, ציטט אותו הכי הרבה, זה ג'ון לוק, הייתה מרעננת במובן זה שהוא השמיע קול שיצא מהאופנה, אולי שלא בצדק, אבל יצא מהאופנה. כן. אולי נבקש מאריאל רגע לקרוא את הפרק, את הקטע שאתה ביקשת לקרוא מהספר הזה. אני אומר שגם בשני המפגשים הבאים, כל אחד מהרבנים שאיתם אני שוחח, ישתף קטע מתוך הספר שנראה לו ראוי לשתף עם הציבור. אז בואו נסתכל רגע על הקטע ונקרא אותו ביחד. בחזון האברהמי, הפוליטיקה איננה הטוב שבעולמות. לא במסדרונותיה אנחנו פוגשים את אלוהים. לא בתחכיה אנחנו בונים את מערכות היחסים העמוקות שלנו. לא במסעיה ובמתניה אנחנו מבטאים את הטובות שבמידותינו. ולא על אספותיה תפארתנו האישית והלאומית. הפוליטיקה היא אמצעי להשגת מטרה. לא יותר מכך וגם לא פחות. מקומה המשני של הפוליטיקה בחזון היהודי-נוצרי הוא הערובה הטובה ביותר נגד מדינה חודרנית. בתנך לעומת זאת, הפוליטיקה נתפסת כוויתור הכרחי למציאות, ולא עוד. במצב האידיאלי, הבריות לא היו צריכות מלך, לא ממשלה ולא מדינה. אלוהים היה הריבון שלהן, ודי היה בכך. הבחנה יסודית בפוליטיקה האברהמית היא זו שבין המדינה ובין החברה האזרחית. החברה האזרחית היא ממלכתן של המשפחות, הקהילות המקומיות, הקהילות הדתיות, הארגונים הוולונטריים, אגודות החסד, התארגנויות שכונתיות וכיוצא באלה. אנו מתייחסים בה איש אל רעהו על בסיס ידידות, הדדיות וחיבור מוסרי, בלי שימוש בכוח. הפוליטיקה האברהמית תלויה בקיומה של חברה אזרחית חזקה, המשמשת כוח מאזן לכוחה הגדל וגדל של המדינה. אני קוראת את הקטע הזה ואני חושבת לעצמי על הציונות ועל הרב קוק בפרט, שאנחנו יודעים שהוא טוען
שהמדינה היא יסוד, כיסא שיסוד השם בעולם, ובעצם הרב זקס כאן למדינה אחרת שהיא לא שלנו, מוציא את העוקץ, כי הוא אומר, עדיף להיות קהילה בתוך מדינה, ואני אומרת לעצמי, מה אומר הדבר הזה על מדינה יהודית? מה הוא אומר על על המהפכה הציונית? מה הוא אומר על הגאולה שהמדינה הזאת הביאה? איך הדברים מתיישבים בעיניך? כן, אז אני קודם כל אומר, הציטוט הזה ספציפית הוא מספר אחר, הוא מספר בשם השותפות הגדולה. אפשר למצוא קטעים מקבילים לו גם The Home We Build Together, אבל את ודאי צודקת, שיש כאן קריאת תיגר על לפחות על פרשנות רווחת לדברי הרב קוק. הרב קוק עצמו כתב מעט מאוד על שאלות של מחשבה מדינית ברזולוציה הזאת. כלומר, לא הייתה לו מדינה, וכל אבות... כן, מזכיר להקפים שהוא נפטר בשנת 1935, עוד לפני השואה, אז יש כאן באמת איזה מנעה היסטוריות כזאת, אבל... נכון, אבל באופן כללי בציונות הדתית, הייתה, את יודעת מה, אפילו בציונות בכלל, הייתה מאוד רווחת, וזה מאוד מובן, התלהבות מהמדינה, שעד שיש לנו מדינה, בוא ניתן לה לעשות כל מה שאפשר, שתעשה כל דבר, ובמובן הזה, העמדה כזאת הספקנית של הרב זקסי, היא מועילה, אפשר להבין למה יהודים, כל כך מתלהבים ממדינה, אנחנו מאוד שמחים שיש לנו מדינה, אבל צריך לזכור שזה שיש לנו את ההישג החדש והנפלא הזה, זה לא אומר שכל דבר היא צריכה לעשות, וזה לא אומר שצריך לוותר על מנגנונים קהילתיים וחברתיים, שאבותינו חישלו אותם גם בגלות במשך 2000 שנה, כלומר הרב זקס כותב גם את זה, הוא אומר, תקשיבו, יהודים התקיימו בקהילות בגלות, והגיעו לשם להישגים מדהימים, בעוני גמור, ובדלות וברדיפות, הם הצליחו לקיים חיי חסד, וחמלה, ותמיכה, ואהדה, ולא צריך לוותר על זה גם כשמגיעים לארץ. נכון הוא, שאני שואל את עצמי, ואם הייתי זוכה לפגוש אותו, הייתי שואל גם אותו, אבל זה כבר לא יקרה בעולם הזה, האם הוא היה באמת מעתיק את המודל הזה למדינה יהודית? כלומר, את המודל שאומר, כל ענייני הזהות והערכים עוברים רק לברית של החברה האזרחית, והמדינה מבוססת רק על אמנה חברתית מאוד רזה. זה מודל שהוא... בעיניי קיצוני מדי, אני מקבל את האינטואיציה הבסיסית שלו, שהמדינה צריכה לפנות מקום למרקם החיים הממשי של משפחות וקהילות, אבל אתה באמת יכול לקיים מדינה שמבוססת רק על אמנה חברתית, כלומר על חוזה שנועד להסדיר אינטרסים הדדיים. אני מאוד מתקשה ככה, אני מתקשה ככה ממש, נגיד הקישקס הציונים שלי, מתקוממים, בעיקר במובן שאני אומרת, ההוויה שלנו כעם יהודי במדינה יהודית ודמוקרטית, מאפשרת לנו לקיים מרחב ציבורי, מאפשרת לנו עובי של הזדהות ושל זהות. במובן הזה, רב זקס הוא במידה רבה יהודי גלותי. אני יכול להיות שאין בינינו ויכוח, כי אתה ככה, אנחנו מדברים על רזולוציה מסוימת של מדינת רווחה לעומת מדינה, ואני מתעניינת בהקשר העקרוני יותר של מה תורם את המדינה לזהות. ונאמר שהרב זקס בעצמו היה בריטי, ונדמה לי שהחוויה של הציבור הגדול שהקשיב לו הייתה שהוא רואה לנגד עיניו בריטי. ואני חושבת שגם כישראלים אנחנו הסתכלנו עליו והיינו גאים בזה שהוא משלנו, אבל הנה הוא בריטי שלם, והשייכות שלו וההזדהות שלו עם המדינה הזאת, עם העם הבריטי ועם ההיסטוריה שלה הייתה מאוד מאוד ברורה. אני רוצה לשאול אותך רגע שאלה, קצת ככה, נראה לי אולי קצת קשה. אחד הדברים שרב זקס אומר בספר הזה, כשהוא מתאר את the home we build together, אוקיי, זה נורא יפה, כי בעברית הבית משמש בשתי הוראות, אבל הוא אומר home, הוא רוצה שנרגיש בבית, הוא לא רוצה שזה יהיה בית, בניין שבונים יחד. הוא אומר שבמודל השלישי שהוא מתאר אותו,
הוא אומר, זה יהיה מקום שיש בו הרבה מאוד אחריות, ואנשים יהיו להם חובות לבנות ביחד את החברה, והשיחה לא תהיה על זכויות. ובזה נדמה לי שהוא ככה מהדהד לדברים שאתה אומר על עולם, על מקום שתובע חובה מאנשים ולא תובע מהם זכויות. וחשבתי שבאיזה אופן פרדוקסלי, כאשר הרב זקס עצמו, כמובן תלמיד חכם, איש הלכה, מקפיד קלה כבחמורה, כשהוא מציג את היהדות, הוא מציג אותה הרמוניסטית ונעימה. הוא מעט מאוד תובעני כלפי יהודים, ואיכשהו הדבר הזה שהוא אומר אותו על העם, על איך מדינה צריכה להיות, ושמדינה צריכה לתבוע מהאזרחים של האחריות, כשזה בא לעניין היהודי, הוא מאוד מאוד רך. ואני רוצה לשאול אותך, איך זה מתיישב? איך חוויית האחריות שהוא תובע באזרחי מדינה, פתאום נעלמת כשזה בא להקשר היהודי? אבל אני לא מרגיש שבהקשר היהודי הוא לא טוב, אני מאוד, תגידי לו אולי למה את מתכוונת, כלומר, כשאני קורא אותו בהקשר היהודי, הוא איש נעים והוא כותב נעים, ולא כותב בהתקף טנטרום, כמו שלפעמים אנשים כותבים, אבל הוא כותב, הוא מתאר את הפגישה שלו עם הרבי מלובביץ', שהוא בא להתייעץ איתו מה ללמוד באוניברסיטה, והרבי מלובביץ' אמר לו, אתה חייב להיות רב ולהיות מנהיג רוחני, והוא כותב כל הזמן, כל אחד מאיתנו חייב להיות מנהיג, כל אחד מאיתנו חייב לקחת אחריות, כלומר, למה את מתרשמת אחרת? אני מתרשמת שהוא אומר, קודם כל, כל אחד יכול לבחור, וצריך לבחור את הפרק שהוא יוסיף ליהדות שממנה הוא בא, אבל יש לו, אני לא מצאתי שום התייחסות למסגרת הבסיסית שאליה הוא עצמו מחויב, להלכה. אני אפילו שואלת את עצמי, אם הייתי אומרת שלרב זקס יש שלושה קהלים, יש לו את הקהל הגדול של העולם כולו, של הבריטים, וביוטיוב זה כמובן העולם כולו גם, יש לו את היהודים, נגיד הפחות מחויבים, ויש לו את השיחה הפנימית, שבה הוא מדבר אל הקהילה שלו, יש מי שירצה לראות ביוטיוב שיחות של הרב זקס, למשל בערב סליחות, בערב הראשון של סליחות, נראה שהוא מדבר בו זמנית אל הקהל שיושב בבית הכנסת, ובו זמנית אל העולם כולו. אז אני אומרת, בתוך קהל כזה, קשה מאוד, בעצם אני שאומרת, הוא מוותר במידה רבה על הקהל של פנים בית הכנסת, ומדבר אל העולם הגדול, ועל הדרך אנחנו נניח כישראלים, כשאנחנו שומעים אותו, אנחנו אומרים, וואו, איזה יהדות נעימה, איזה יהדות נוחה במידה רבה. אני טועה. אז אני חושב ש... אבל את תיארת את זה בעצמך, אני רק אוסיף שאפשר למצוא גם את הבמות שהוא פונה לקהל יותר יהודי, ושלמשל השיחות שלו על פרשת שבוע עוסקות הרבה יותר בעניינים פנים יהודיים ברזולוציה גבוהה, כולל להסביר את ההיגיון הפנימי של ההלכה לפי מחקרים פסיכולוגיים חדשניים, ולמה ההלכה דורשת מאיתנו מעשים, ולמה ההלכה גם דורשת מאיתנו סוג מסוים של מחויבות רגשית, ולא מסתפקת במישור האינטלקטואלי. ומטבע הדברים שהוא כותב לחברה הבריטית, אז הוא מחפש מסר יהודי אוניברסלי, הוא בהחלט פנה גם לחברה היהודית, וגם עם קריאה כזאת, כלומר, תראי, יש אנשים שלפעמים מחליפים רוחב דעת בשאלת המחויבות, יש אנשים שגם את הרב סולובייצ'י קוראים ככה, אומרים, אוקיי, הוא מצטט את היידיגר, אז זה, מחליפים את זה אולי באיזושהי, רפיון הלכתי, מה שוודאי לא אפיין את הרב סולובייצ'יק, אבל אני חושב שגם אצל הרב זקס, מי שבאמת קורא אותו, ודאי במקומות שהוא פונה ליהודים באופן יותר ישיר, הוא מאוד האמין בהלכה, ואת יודעת מה, אני אגיד עוד דבר, שאחד הדברים שמאוד מושכים אותי בהגות שלו, שגם במקומות שהוא לא כותב לקהל יהודי, הוא בשום מקום לא מהאום.
כלומר, הוא אפילו לא מעמיד פנים שהוא כותב כאיזה משקיף מהצד ניטרלי. הוא לעולם לא ניטרלי, הוא אפילו, אני חושב, האמין שלהיות מעורב, לבוא עם נקודת מבט מאוד ספציפית, זה לפעמים תנאי ליכולת להגיד משהו משמעותי על העולם. אז אני באמת זוכרת שלא מעט פעמים שבהם הוא בעצם טוען גם כנגד איזה עולם ליברלי שאומר, הנה כולנו בני אדם ויש לנו זהות מאוד דקה, נכון, של מין האנושיות שלנו, והוא אומר דווקא הפרטיקולריות, נלסון מנדלה או let my people go, ההרגשה שהפרטיקולריות היא המפתח בעצם לאוניברסליות. אבל יש עוד נקודה נוספת שאני רוצה, שנשמח אם תתייחס אליה, שקשורה לשמרנות של הרב זקס ולהבחנה שלו שבעצם המסורת היהודית היא שמרנית, ושהוא מחבר בין הוגים שמרנים שאתה בוודאי מכיר לעובדה שהמסורת היהודית היא שמרנית. ואני קראתי את זה וחשבתי לעצמי שאנחנו, אפרופו אברהם אבינו, אברהם אבינו היה מנתץ פסילים וכל העולם מעבר אחד והוא מהעבר האחר, הוא היה ודאי מהפכן. אנחנו יודעים, חסידות עשתה מהפכה והרמב״ם גם שרפו לו את הספרים כי הוא עשה מהפכות. וגם הציונות עצמה, בזכותה אנחנו כאן, היא כולה מרד ומהפכה. במילים אחרות אני רוצה לשאול, אולי תסלחו לי קצת על הפרובוקציה, הבחירה הזאת היא בחירה, הבחירה הזאת לקשר באופן ככה הרמוני בין הדברים האלה, היא סוג של דרשה. דרשה שמי שלא מכיר את היהדות, או לא מכיר ככה קצת, לא הרבה, בעצם יגיד, למה? אפשר היה לטעון בדיוק את ההפך, כלומר שהיהדות היא מהפכנית, ממש כמו שאפשר לטעון שהיהדות היא שמרנית. אז אני אפעל כאן נגד, נגיד, האינטרס האינטלקטואלי שלי, ועודה שאני לא חושב שהרב זקס היה מגדיר את עצמו שמרן, במובן ש... המושג הזה מתפרש היום, במובן שאני מגדיר את עצמי כשמרן. הוא היה ליברל קלאסי. זה נכון שהיום, בגלל התפתחויות אינטלקטואליות מסוימות, אז ליברלים קלאסיים ושמרנים מוצאים את עצמם הרבה פעמים באותו צד של המטבע בהרבה מאוד דיונים. כלומר, כנגד השקפות פרוגרסיביות, נאו-מרקסיסטיות, שראות בכל החברה איזה מין מלחמת מעמדות או פוליטיקת זהויות, אז... ליברלים קלאסיים ושמרנים מוצאים את עצמם באותו צד, יש בין העמדות האלה גם איזושהי קרבה יסודית. אני חושב, הרב זקס באמת הוא יותר שייך למסורת הליברלית, לענף המאוד בריטי, מאוד מתון שלה, שיש בו גם משהו שמרני ביסודו, אבל אני אענה עכשיו לגוף הטענה שלך, ואני אומר מראש, עכשיו אני לא עונה כרב יונתן זקס, אלא כחיים נבון, שמעבר לשאלה, האם במקורות היהדות בתנ״ך אתה מוצא אסמכתה כזו או אחרת, החיים הממשיים של יהודים בכל קהילה שהיו בעולם, היו חיים שמרניים מאוד. ואני אומר את זה במובן המושגי, הקונספטואלי של החיים הממשיים האלה. כלומר, אתה רואה את הסרט או את קורא את הספר טוביה החולב, או את הסרט והמחזה כנר על הגג, כן, עם ה-tradition, ואתה רואה יהודים שמרקם החיים שלהם קשור באמונה עמוקה במסורת של אבותיהם ובהמשכיות שלה, כך שגם אם במקורותינו אתה יכול למשוך אותם לפה, הממד החי והדינמיקה החיה של קהילה יהודית לא לקחו נער ונערה ואמרו להם תמרדו, כמו שהיום מקובל בתרבות המערבית, שנער שלא מורד בגיל 15, משהו לא בסדר איתו. כל הזמן מסלילים אותו למרד. זה לא בדיוק היה איך שאבותינו גידלו את ילדיהם. כך שאני חושב שאם אתה מסתכל על האופן שבו יהודים בחייהם פרשו את היהדות, הם לא פרשו אותה באופן אנרכיסטי או מרדני או מהפכני. אני אקח רק עוד ממש 30 שניות בשביל הדיון הזה בינינו, ואני אגיד ש,
דווקא טוביה החולב זה הדוגמה המעולה למהפכה, קודם כל כי טוביה החולב הוא הרגע של המהפכה, הוא הרגע, הוא סיפור על משפחה שיש לה באמת את כל המשברים עוברים עליה, וההעלאה של טוביה החולב, המהפכה של טבי ל-tradition, זה בכלל כבר הגענו לאמריקה כשהמסורת כבר עברנו מזמן את הדברים, כך שגם הדוגמה הזאת נדמה לי שהיא דוגמה אולי בבית מסוים יכולה להיראות אולי הפוכה ממש, אבל אני מתארת לעצמי שאנחנו כנראה שנינו צודקים, והשיחה הזאת עוד בעזרת השם תימשך בינינו עוד שנים ארוכות. אני חושבת על על הרב זקס בבית נוסף, כאשר הוא כשהוא מתאר את להיות, הוא כותב באיזשהו מקום שהוא ככה שוב עם קריצה לעולם הבריטי, הוא אומר אני מתאר לעצמי מה זה להיות יורש של טירת וינדזור, אם הייתי יורש של הטירה הזאת ומה בעצם הטירה הזאת מביאה איתה אל מי שאני, אל הזהות שלי, אל החובות שלי, אל הדרך שבה אני אבחר לחיות את חיי. והוא אומר, אנחנו היהודים, אנחנו, אין לנו טירה. כמו שנעמי שמר אומרת, לנו אין נערות אדירים וגשם בקיץ, אין לנו טירות אפורות וכל השנן, אבל הוא אומר, אנחנו, מה שיש לנו זה מילים. אנחנו ירשנו הרבה מאוד מילים מאבותינו, ואנחנו צריכים לעשות עם המילים האלה את הדברים החשובים, את הדברים החשובים שיובילו הלאה. ואני רוצה לשאול אותך, מה לדעתך בעיני הרב זקס היו הדברים החשובים ביותר שהמילים שירשנו אותם מאפשרות לנו להביא לחיים האלה? אני חושב שקודם כל המסר שהיה חשוב לרב זקס להגיד, מילים הם לא כלי נשק, הם כלי של קרבה. כי התרבות של פוליטיקלי קורקט, שאנשים טועים לראות בה נימוס, היא לא נימוס מוקצן. היא לא אפילו הפרזה בנימוסיות. פוליטיקלי קורקט זו תפיסה שאומרת, שפה היא כלי נשק, וצריך כל הזמן לפרק אותו. זה כלי דיכוי, ולכן צריך לטהר אותו. והרב זק, המסר הבסיסי שלו היה, שמילים הם לא כלי נשק, הם לא כלי דיכוי, הם כלי של קרבה. יש לו פה פירוש נהדר לפרשת בראשית, הוא אומר שכאשר קין הורג את אבל, כתוב, ויהי ביותם בשדה, ויומר קין אל אבל אחיו, ויהי ביותם בשדה, ויקום קין אל אבל אחיו ויהרגהו. כתוב שהם דיברו, אבל לא כתוב מה הם אמרו, והפרשנים שוברים את הראש, מה בדיוק אמר קין לאבל לפני הרצח. והרב זקס אמר, זה בכלל לא משנה מה הוא אמר, התורה מביאה את זה מסיבה אחרת, היא באה כדי להראות שכשהשיח נקטע, מגיעים לאלימות. ויומר קין אל אבל אחיו, חבל שהם לא המשיכו את השיחה, בגלל שהם לא המשיכו את השיחה, היה רצח, והרב זקס לפעמים ממש מתחנן בפנינו לדבר, הוא מאמין בכוח של מילים, לגשר ולהבין ולהסביר, ולא להשתמש בהם כנשק, אלא כאמצעי לתקשורת. בגלל זה הוא גם האמין בחופש, בחופש הדיבור, בחופש הביטוי, הרי היום יש מתקפה על חופש הביטוי, כיוון שדיבור נתפס כמשהו שצריך כל הזמן לצנזר ולפחד ממנו. כן, זאת מתקפה שבאה בעיקר משמאל היום, בעולם התרבותי הכלל עולמי, והרב זקס אמר, אל תפחדו, אלה מילים, הן מגשרות, הן לא נועדו לדכא ולא נועדו לפצוע. אני חושבת שזה מעניין, נדמה לי, תגיד לי אם אתה מסכים, שהרב זקס היה מודרניסט, במובן של מישהו שרואה קדמה ומאמין בה, ורואה אפשרות להשתנות ולהשתפר, ואני חושבת שזה מעניין שהוא היה הוא המשיך להיות מודרניסט גם בעולם פוסט-מודרני, בעולם שבו הדברים כבר נשברו, והאמת כבר לא ברורה, ושאלת הזהויות, ואני שואלת את עצמי, האם הוא החמיץ משהו? האם הוא יכול להיות רלוונטי לדור פוסט-מודרני, כאשר הוא מדבר בשפה מודרנית, או שאפשר להביא את המודרנה כתפיסה גם ל
גם לעולם שלנו. אני רוצה לומר, להזכיר גם לציבור שצופה שיש מחשבה יהודית פוסט-מודרנית, גם יש מי שמתמודד עם הדברים האלה גם בעת הזאת, והרב זקס הוא לא במרחב הזה. מה דעתך? לא, אני חושב שמה שמכונה עידן פוסט-מודרני או מחשבה פוסט-מודרנית, אני לא מקבל את ההנחה שזה ממסגר את כל מרחב השיח שלנו, וכדי להיות רלוונטי אתה צריך להיות שם. אני חושב שהראשונים שצריכים לערער על מסגרת נוקשה כזו של חשיבה זה ההוגים הפוסט-מודרניים עצמם, שצריכים לחפור במסגור כל כך נוקשה. אני חושב הרב זקס ודאי חשב ככה, שאנשים נשענים על ההישגים הגדולים של העידן המודרני, שהביא להם לחם, וחשמל, ורפואה, ובריאות, ושפע, וחופש דיבור, ואחרי זה הם נשענים על זה, והם מתמרמרים על איזה זרבובית של קומקום שלא מוצאת חן בעיניהם, ויושבים ויכולים להתפלפל ולספר על הדיכוי הנורא של העידן המודרני, ורב זקס אומר, כן, תוותרו על החשמל. כלומר, כל הפרויקט הפוסט-קולוניאלי המודרני, המדעני הפטריארכלי, אז תוותרו עליו? כלומר, אז לא תשתמשו באנטיביוטיקה? אז לא. בסך הכל, אני חושב שהוא במידה מסוימת ראה בחלק גדול מההגות הזאת, קצת התפנקות של אנשים שלא שמים לב מה מאפשר להם בכלל את כל זה. במובן הזה, אני חושב שהוא דומה להוגים שמאוד לא דתיים, כמו סטיבן פינקר, הפרופסור מהרווארד, שכותבים על זה בימינו שוב ושוב, ואני חושב שאני מתפעל מהרב זקס, אני גם רואה שהוא נקרא היום ומשפיע הרבה יותר ממה שמכונה הוגים דתיים פוסט-מודרניים, כך שאני חושב שהמציאות פותרת בעצמה את השאלה הזאת. בסוף, גם אם המפעל המודרני יש לנו ביקורת רבה עליו, וגם לרב זקס הייתה ביקורת על היבטים מסוימים שלו, על החילוניות שלו, הוא לא אהב חילוניות מיליטנטית של מודרניסטים כמו ריצ'רד דוקינס, לא, ודאי לא התחבר לזה וכתב עליהם הרבה ביקורת, בסך הכל הוא ראה את זה כמתחבר לערכים יהודיים של צלם אלוקים, ושל חירות אנושית, ובמישור הפוליטי של צמצום סמכויות השלטון, ובסך הכל ראה את זה כהצלחה, אומר בוא נסתכל אחורה כמה מאות שנים, עשינו פה משהו. אני חושבת שזה זה מעניין שהרב זקס באמת מתאר את הדת כפתרון, ולא כבעיה של העולם, ובוודאי את הדת היהודית, וגם בעניין הזה אני חושבת שיש כאן איזה מין מקום מתוח בין העובדה שאפשר לחיות חיים שהעולם החילוני, הקדמה המודרנה שביסודה יש חילון, הביאה את העולם קדימה, ומצד שני גם בעולם הדתי וגם הכבוד שלו כלפי דתות אחרות, אנחנו יודעים שדתות יכולות להחליף את פניהן לכאן או לכאן, לכאן או לכאן, והתמונה הזאת של חילון כמקור בעייתי לעומת דת כמקור הגאולה, זה משהו שהוא קצת, יכול להיות קצת יותר מורכב ממה שנדמה, אני חושבת, במבט ראשון. אבל את באמת, אני חושב שאת מזהה היטב, אבל הוא לא חשב שבאמת כל ההישגים של העידן המודרני באו כתוצאה מחילון. הוא לא הסכים לזה, אנחנו גם קוראים את צ'רלס טיילור, אנחנו יודעים שזה ודאי לא דבר כל כך פשוט, אבל אם הוא מצביע על ההוגים הליברליים המודרניים, ואומר להם, רגע, רגע, את הרעיונות הפוליטיים שהניעו את הדמוקרטיה המודרנית, בעצם לקחתם מהתנך, זה כבר ערעור עמוק מאוד על המחשבה שאנחנו מדברים פה על תהליך של שחרור מהדת. ממה שחרור מהדת? מאיפה לקחתם את הרעיון הזה? כן, אתה קורא את הכרזת העצמאות של ארצות הברית, זה מסמך מאוד דתי. נכון. נכון, זה מסמך מאוד דתי, והרעיון של צלם אלוקים הוא באמת הרעיון שבאמת במידה רבה הוביל לשוויון. אני רוצה לחזור... אבל אני רק אגיד עוד נקודה, והרב זקס על זה שאל. הוא אמר,
האם נצליח להמשיך לקדם חברה שיש בה כבוד לאדם אם מחקנו את רעיון צלם אלוקים? אם האדם הוא בסך הכל קוף קצת משוכלל, מאיפה אנחנו בדיוק שואבים כבוד אליו? אם האדם הוא רק תוצר אקראי של אבולוציה, הוא ודאי לא שלל לתורת האבולוציה, אבל אם אתה עוקר ממנו את נשמתו האלוקית, אתה עוקר את הבסיס להומניזם הליברלי. הוא האמין בזה. כן. אני רוצה לחזור על שלושה מוקדים שהרב זקס מדבר עליהם ככה במבט הגדול והרחב, ושיש לו להציע מה היהדות נותנת לעולם. הוא הציג את לעומת העולם היווני שיש לו תפיסה של גזירת גורל, את התקווה שהיהדות מציעה ואת האפשרות לגאולה. הוא הציג לעומת העולם המודרני של העוצמה של ניטשה, את העובדה שרעיונות משנים את העולם, ונדמה לי שכשהוא אומר שאנחנו בספרו לכבוד השוני, שהוא אומר אנחנו היהודים לא ניסינו, אף פעם לא רצינו שכולם יהיו יהודים, והוא עושה מין ככה מעגלי, ככה איזה שינוי כזה שהוא אומר, העובדה שאנחנו כיהודים לא רצינו לייהד את כל העולם מעידה על על הסובלנות שלנו כלפי דתות שונות, ושאנחנו מבינים שלא כולם צריכים להיות כמונו. אני חשבתי שבמובנים מסוימים הוא מעדן את תפיסת הבחירה והסגולה של עם ישראל ללשון, שתהיה נכונה למקום ולזמן שהוא נמצא בה, ואני שואלת האם יש כאן איזה החמצה של לקחת רעיון כמו הבחירה בעם ישראל ולהפוך אותו לרעיון כזה של רב תרבותיות. הוא לא האמין ברב תרבותיות, הוא האמין בסובלנות, זה משהו אחר, אבל תגידי לי, תסבירי לי עוד את השאלה, למה החמצה? למה את חוששת שזו החמצה? אני לא רומז להחמצה, אני אומרת, אני שואלת עלינו, אנחנו פה בשיחה פנימית, יהודית וישראלית, והשיחה הפנימית הזאת, כשאנחנו מכאן בארץ פוגשים את האמירה, לא לרצות שכולם יהיו יהודים, משמעו שאנחנו סובלניים כלפי דתות אחרות, האם המשמעות של זה היא, הצד השני של זה הוא לוותר על על הנבחרות שלנו, על היותנו עם סגולה, שזה אולי דבר שכן יכול להיאמר במרחבים אחרים. אז אני אומר, בניגוד לשאלתך הקודמת ששאלת אותי על האם היהדות הוא שמרנית, האם אכן כן, איך הרב זקס ראה את זה, וכאן אני אמרתי שאני חושב שהדינמיקה הפנימית של החיים היהודים, המיינסטרים היהודי היה מאוד שמרן, כאן הרב זקס, באופן שהוא בלי ספק מודע, אבל לא מוצהר, כאן הרב זקס מאמץ עמדה שהיא לא במיינסטרים היהודי, כלומר, הוא לוקח פרשנות מאוד ספציפית, די בשוליים, בעולם היהודי ומדגיש אותה. זה נכון שהוא לא תמיד מספר לנו שזה מה שהוא עושה, אבל הוא מדלג באלגנטיות על התפיסות היותר רווחות של הבחירה היהודית, שכן נותנות לעם ישראל תפקיד יותר דומיננטי ומדברות, כן, הוא מצטט את ספר התניה לא מעט, אבל הוא לא יכתוב אף פעם על מה ספר התניה כותב על נפש אלוקית שיש רק ליהודים ונפש בהמית שיש לגויים. את זה הוא לא יצטט. אני מבין את זה. כלומר, בסופו של דבר, כשאמרתי שהוא לא מהאום, כשהוא מנתח סוגיות פילוסופיות כלליות, הוא לא מהאום גם כשהוא מלמד אותנו מחשבת ישראל. הוא הוגה, יש לו עמדה, הוא מקדם אותה, וזה בסדר גמור, זה בסך הכל עמדה שהיא יותר רכה מבחינת תפיסת הבחירה, שלא מדגישה פה עליונות, אלא רואה בעם ישראל איזה ראש חץ,
היא תפיסה שבעיני הרבה אנשים דתיים היא מתקבלת היום יותר על דעתם, ואצל הרב זקס הציג את אחד הניסוחים היותר משכנעים והיותר קוהרנטיים של העמדה הזאת. תגיד הרב חיים, אתה חושב שפספסנו שהוא לא עלה לארץ, או שיש יהודים שטוב שישמיעו קול גדול ואוניברסלי? זאת שאלה שמאוד מאוד קשה לענות עליה. קודם כל, אם הוא היה עולה לארץ, מאוד יכול להיות שאנחנו באבונותינו היינו פחות מכבדים אותו. כלומר, אין... זה גילום של אין אבי בעירו, זה הצד ה... הוא לורד, הוא בריטי, הוא... אם הוא היה בארץ, היינו פוגשים אותו עושה קניות ביום שישי במחנה יהודה, ו... הישראלים הם לא מאוד, את יודעת, מפרגנים תמיד, אבל ברמה יותר עמוקה, אני מאוד מצטער על זה. אני ודאי מצטער גם שהרב סולובייצ'יק לא עלה לארץ, שזה בכלל, אני חושב, היה משנה, יותר משאני חושב איך זה היה משנה אותנו, אני חושב איך זה היה מאתגר אותו. איך זה היה מאתגר גם את הרב סולובייצ'יק, אם זה היה קורה, זה... במסגרת הספקולציות ההיסטוריות שאתה מרשה לפעמים לעצמך לחטוא בהם, אתה אומר הרב זקס, מהמקום שהוא ישב במפגש של התרבות הבריטית, שהוא התוצר מובהק שלה בגילויה המאוד מעודן, איזה דברים נפלאים הוא היה עושה שם, אז אם הוא היה יושב פה ועומד מול האתגרים שלנו, הוא היה יכול לייצר פתרונות ומחשבות כל כך מקוריים לדברים שמעסיקים ושמטרידים אותנו, ושבסופו של דבר הוא לא עשה, כלומר, היה לו מה להגיד לישראל. הוא אמר למשל, למה ישראל אימצה מודל מדיני כל כך חודרני ולא ליברלי? הוא רצה מדינה שפחות מתערבת בחיים של אזרחיה, גם בנושא דת. הוא אמר, לא צריך לכפות חיים דתיים על מטעם המדינה, ודאי היה חושב כך גם בנושא חינוך, אבל זה באמת ברמה מאוד כללית. אם הוא היה יושב איתנו, פשוט אין לדעת מה הוא היה מפיק. הרי זה גדולתם של אנשים כאלה שהם פורצי דרך, זאת הדרך שלא נפרצה. כן, אני זוכרת שגם במפגש הייחודי שאני הייתי איתו, הוא דיבר מאוד, באופן מאוד מאוד ברור, על כמה חשוב, כמה חילול השם יש מעירוב של דת ומדינה בארץ, וכמה העובדה שבאנגליה יש מהפרדה כל כך מוחלטת בין דת ומדינה, מאפשרת גם לראש הממשלה הבריטי להתייעץ איתו, נותנת את החופש להקשיב לו, ואני חושבת כמה טרגי זה היה באמת יכול להיות לולא אם הוא היה מגיע לארץ, והאובדן הזה של הבריטיות בהקשר חדש, האם היא יכולה, האם יכולנו לה או היינו יכולים להכיל אותו, אני מוכרחה לומר שאני חושבת שלצערי לא, וטוב שהוא השאיר לנו כל כך הרבה מילים, כמו שהוא אמר שהיהדות זה מה שיהיה משאירה לעולם. אני רק אומר שבאנגליה אין הפרדה של דת ומדינה, למרות שלפעמים הוא התנסח כך, הייתי מת לשאול אותו את זה. אנגליה המלכה היא ראש הכנסייה, מינוי של בישוף לכנסייה האנגליקנית דורש אישור של הפרלמנט, אין שם הפרדה של דת ומדינה, הרבה פעמים דיבר כאילו יש, אולי בעולם המנהג והמסורת המקובלת שהרבה יותר חזק בפוליטיקה האנגלית מאשר בפוליטיקה הישראלית, אז באמת הקפידו על הפרדה מסוימת, אבל ברמה הסימבולית, דת ומדינה מעורבבים באנגליה הרבה יותר מאשר בישראל, אבל שוב. אוקיי, אבל בוא, אני לא ניכנס לזה בגלל שהאנגלים לא נזקקים לא לחוק הגיור, ולא לחינוך דתי, ולא למקוואות, ולא לבתי דין רבנים וכו'. אז לא ניכנס לעניינים האלה. עכשיו אני באמת שואלת את עצמי, מה הוא היה אומר על חוק הגיור הנכון? איך נראית דת יהודית ומדינה? זאת באמת שאלה שלא נוכל לשאול אותה. הרב חיים, יש משהו שלא שאלתי אותך והיית רוצה עוד להוסיף לפני פרידה? אני אולי אוסיף עוד נקודה אחת שהייתה בקטע שציטטנו, וזה שההסתייגות של הרב זקס, וזה כדאי להדגיש, לא הייתה רק ממדינה חזקה, אלא מפוליטיקה דומיננטית. כן, אני כאן אספר סיפור שהוא לא סיפר, היה סנאטור בובי קנדי,
אחיו הצעיר של הנשיא קנדי, הוא התמודד גם מול הנשיאות ונרצח על ידי פלסטיני בשם סירחן סירחן. והוא היה נוהג להגיד לאנשים שלו, בובי קנדי, שבהמקור של המילה אידיוט ביוונית עתיקה, זה אדם שלא מתעניין בפוליטיקה. מה שהוא רצה להגיד זה, אתה חייב להיות מעורב, אתה חייב שיהיה אכפת לך. וזה דיבור ששומעים גם אצלנו, ובחוקרי מדעי המדינה לפעמים מייחסים את זה לעמדה שמקובל לקרוא לרפובליקנית, זה לא המפלגה הרפובליקנית בארצות הברית. והרב זקס הוביל קו אחר לגמרי, הוא אמר, הפוליטיקה לא כזאת חשובה. מה שיותר חשוב קורה בקהילות שלנו. כן, אמר לי פעם דומני אורי אליצור, שלדעתו בעוד 500 שנה ישאלו מי זה היה שמעון פרס, יגידו פוליטיקאי שחי בתקופת הרב עובדיה. כשאתה מסתכל מאחורה למשל על הרמב״ם, אני מניח שכולנו מדברים כך, וכשאתה מסתכל על חיי היום יום, הפוליטיקה נראית הדבר הכי חשוב בעולם. מישהו מאיתנו זוכר מי היה שר הבריאות לפני 15 שנה, או מי? יש דברים יותר חשובים שקורים. זה נקודה נורא מעניינת לחתור בה לסיום, בשאלה, לא יודעת, האם העובדה שמדינת ישראל היא בתוך שאלות של גרעין, האם צריך לזכור ששמעון פרס תרם רבות ל, לא יודעת מה, לביטחון מדינת ישראל, ואיך בסוף רעיונות הם אלה ש... הם באמת הם אלה שנשארים, אבל האם עצם הקיום שלנו כן תלוי במנהיגים שיעשו מעשים. בכל אופן נדמה לי שאנחנו מסכימים לגמרי שיש כאן, שהרב זקס הביא לעולם מחשבה יהודית שממלאת אותנו השראה וגם מרוממת מאוד, שנותנת לנו גם מחשבה פרטית מאוד על, על חיים יהודיים, אבל גם מחשבה מאוד אוניברסלית. אני רוצה להודות לך, הרב חיים, על השיחה הזאת, ולהזמין את הקהל שנקבץ כאן לפגישה הבאה שלנו בשבוע הבא. אנחנו נפגוש, כפי שאמרתי בפתיחה, את הרבה תמר אלעד, שאיתה נדבר על הספר רדיקלית אז, רדיקלית עכשיו, גם בקריצה לשאלות של יהדות ורדיקליות לעומת שמרנות, הרב חיים. ולאחר מכן, ממש בערב תשעה באב, זה יום חמישי שמוצאי שבת זה תשעה באב, נדבר עם הרב דני סגל על הספרו של הרב זקס, לרפא עולם שבור. אני מאוד מודה לכם שהייתם איתנו, ולילה טוב לכולם, ולהתראות בשבוע הבא.